מה קורה, אחים שלי? איתכם סטיבן אלוף. או איתך או איתך. טוב. אז אנחנו עצרנו בקטע הלא נורמלי הזה, כן? אז שום מקום, אני בא, מטייל לי סתם ככה ביוטיוב. כיף לי כזה, ביוטיוב אני מטייל. ואז נזכרתי שאני צריך לעשות סרטון, להמשיך סרטונים בקסטים קראשס, אוקיי? אוקיי. וגם, לא וגם, זה דביל אני. ועכשיו אני רוצה להגיד לכם משהו תותח. כתבתי קסטים קראשס, ואז אני ראיתי את הסרטון הזה, איך שמשיגים את כל החיות. אבל כשהתחילו שלבים שעוד לא עברנו, אני ישר עצרתי והשגתי את החיה הזאת. כשאתם לא הבנתי מה היא עושה. כן, זה באסה. טוב. וקיצור, הם הראו עוד הרבה דברים אחרים. וגם הם השיגו כזה מגרפה שהם חפרו איתה, מגרפת ברזל כזאת, הם חפרו איתה, ואז הם באו לשלב הראשון, והתחיל כל זה התחיל, הם הלכו למקום שבדיוק אנחנו היינו בו, והיה שם כזה X מוזר כזה, X כזה, והם חפרו, ואז שמו, לחצו בי, ואז יצא להם החיה הזאת של הכלב הזה. כן. שיט. מי אתה? לך גם כן אתה. תעמוד גם כן אתה. ואתה. דבורות, מה הם עושים פה? קיצור, ראיתי את השלב הזה. כן. וואי, אבל האנשים האלה שנגדנו הם נראים כמו ערבים. באמת. הם מתלבשים כמו ערבים כאלה. טוב, כיסחתי אותו. בום, צ'קלקה בום. מני, שכחתי לקחת. תודה רבה. איזה פרייר אני יכול לעלות על הסוס. אי אפשר כבר. אוקיי. הויה! הכי טוב יצא לי. זה גם יצא לו טוב. גרוע. איזה גרוע. עוד מישהו בא או לא? אף אחד. לא, הנה עוד. כמה אנחנו? אנחנו 5. יופי. שיט. הם מהחלל החיצון באו. מה זה אומר? למה אמרתי את זה בכלל? זה אומר שהם מבפנים הם בטח חייזרים. ומה זה אומר? זה אומר שיש להם גם חרב של סטאר וורס. בדרך כלל סטאר וורס זה בחלל. סטאר וורס, כן. הולי שיט! קחו את זה! חשמל. וואי, כמה חיים הורדתי לכל האנשים האלה. יכול להיות שהם חייזרים אולי. למה אנחנו? לא, הם פשוט... חשבתי אנחנו רק 2. אבל לא, אנחנו עדיין 5. כן, עכשיו יהיה פה ענק.
זה בגלל שאני כבר ראיתי ביוטיוב. אני רק ראיתי את השלב הזה וזהו. כאילו לא עד הסוף, זה שהוא קטעים. אבל אני לא אגלה לכם מה אני ראיתי ומה לא. אתם לבד תראו. שיט. וואי, אני מאוד מצטער אם אתם שומעים אותי איך אני חזק, יאללה, לוחץ על הכפתורים האלה. חיים. עוד שנייה הרגו אותי. אני אחרי זה אבדוק אם אני ממש חזק. לחצתי על הכפתורים האלה. ישר כולם יתרסקו. הגיוני. כן, זה באמת הגיוני. אבל איפה החמישי? החמישי התרסק בעוגה. לא, זה אני התרסקתי בעוגה. לא ראיתי. טוב, לא נורא. הלוואי והם היו איתנו עד הסוף. הופה! איך אני אוהב את המהלך הזה? שו, שו, שו. והכי מגניב שרואים את זה שלהם, את העצמות שלהם. גלידה ימי. ומאני מזומני, אין מצב שאני לא לוקח. כדאי לא לאכול את זה בינתיים. הופה. עליתי רמה 13. יש. holy shit. יש. ישר שלושתיהם מתו. זה מהלך חזק, אבל 44! זה הוריד לו 44, אני בשוק, וואי. 44. אף אחד לא יהיה נגדנו עכשיו? כן, אף אחד. הנה, היה להם כזה X היה להם, והם באו, לחצו על איזשהו כפתור, לא זוכר, ואז הוא התחיל כאילו לחפור, כאילו ככה לעשות, ואז יצאה החיה הזאת. כלב. שיט. הולי שיט. פיצצתי אותו עם הפצצה. הופה. כסחים אותו. גם אותו. גם ככה עושים. וככה. מהלך. ועוד מהלך. 5 שקל. בשק כזה, רואים שבטקסטורה יש הרבה כסף, אבל בעצם יש שם כולה 5 שקל. זה דבילים, למה הם מפוצצים את עצמם והולכים עוד לפצצות? טוב, זה הרי לא הגיוני, זה משחק שבקושי יש בו דברים הגיוניים. זה לא הגיוני שנפלנו מגובה כזה גבוה ואנחנו לא מתנו, אבל החיילים שלנו מתו. הולי שיט, כן, הבוס הזה. התותחים. הלו, בזהירות אתה שם. איפה אתה? הוא נתקע. למה לא המשכת להיתקע שם? הייתי יכול להרוג אותך בצ'יטריות. תותחים גרועים יש לך, אני אומר לך. אתה עצמך גרוע, יאללה. וואו. סליחה על המילים. תותח. רק תירגע. מטורף.
הרגנו אותו מהר, אבל הוא היה קשה רצח. וואי, מי זה? זה בטח אח שלו, הוא חבר הכי טוב שלו. הלו! תשאיר את הנסיכה, מה אתה גונב לי אותה? איזה מניאק. נצנצים. זה לא משהו שמח, גנבו את הנסיכה, והם עוד שמחים כל האנשים האלה. כל הכפר המטורף הזה. אוי, איזה קטע טוב. וואי, אני מתה לקטע הזה. כן, אבל רק בגלל כל הנצנצים האלה, אני בקושי רואה משהו. זהו, כאילו, עד לקטע הזה אני ראיתי איך שהאנשים האלה נלחמים, אז אמרתי, יאללה, אני כבר אעשה סרטון מקסימום. יהיה תותח. הופה. סלמת. וואו. לול. הוא בא לתת לי מכות ובעצמו נשאר שם. שיט. סלמת. סמי פה. וואי, כל כך הרבה חיים הורדתי לו. איזה בוס גרוע. הבוס הכי קל שהיה לנו עד עכשיו. שיט. וואי. בוא נראה. הוא ממשיך להיות שם. חתולי! מה הוא עושה? איזה חמוד. תן לי להסתכל עליך. בא לי להסתכל עליך. בוא נראה, יש פה עוד משהו? לא. מה עדיף? הטלף? מיהו שלא עושה כלום. לא יודע. אני אקח בינתיים הטלף. הוא מוצץ דם. טוב, אנחנו צריכים להיפרד עכשיו. כן. אני מקווה שסיימנו את השלב הזה או שלא. לא משנה. איתכם היה סטיבן אלוף, או איתך, או איתך, או איתכם כמו שאמרתי מקודם, לא משנה. טוב, יאללה ביי!